נמסטל בבאג'י מרוסאטי. היום אנחנו יוצאים למסע, ולא צריך לזוז מהקורסה. אנחנו נצא למסע בעקבות המחול ממזרח אסיה, והיום נתמקד במחול המסורתי הקלאסי של תת היבשת הגדולה, הודו. שמי שירה גור, אני אמנית רב תחומית, המשלבת תיאטרון, מחול ויצירה. כל חיי חיפשתי את הדבק בין תיאטרון ובין מחול, ומצאתי אותו בריקודי מזרח אסיה, ובעיקר במחול ההודי, שמצד אחד הוא בעל תנועות אבסטרקטיות מופשטות, ומהצד השני מספר סיפור. רמה, סיטה ואחיו הטוב לקשמן חוזרים אל הנסיכות, והם חיו באושר ואושר שנים רבות.